פשוט הולך על זה. אני עושה תוכנית מהבית. תוכנית מהבית. והשבוע בתוכנית מהבית אנחנו הולכים לארח את ליאור סושרד, שהיה בג'יי לנון. ליאור סושרד. ליאור, זה ליאור סושרד. קוסם כזה עושה. אתה מוכן להפסיק עם השטויות שלך? מה עשיתי? אבל מה? מצלם תוכנית. אתה מצלם מאחורי השיחים. You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. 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 Just a little bit of... מה עכשיו? עכשיו ספונדר, יוחאי. היי, יוחאי ספונדר. מה אני אשה? בוקר טוב, יוגאי. שומעים אותי טוב, אני יצאתי לחצר. מה שלומכם, חברים? בסדר. אני שמעתי שידור חוזר של שי ודרור בלילה מתישהו. יש כזה דבר, זה נכון. אז למה אתם לא מדברים איתי שם? למה בבוקר? זה לא פייר. אנחנו ישנים אז. בואו נתחשב בכם, לא בי. בדיוק. תגידו, אתם שמעתם על העולם החדש? מצאו עולם חדש. כן, כדור ארץ חדש. אז מעניין אם אנחנו עם הנבחר גם שם, זה מה שמעניין. כאילו, אם כולם יעברו לשם, ושם אנחנו לא עם הנבחר. ואז אנחנו לא נוכל ליהנות מכל ההטבות שיש לנו פה בתור עם נבחר. כמו שואה, נגיד. הגיע הזמן לשאול, עם נבחר למה, והאם אנחנו מעוניינים בניסוי הזה. אבל אנחנו לא רוצים. עכשיו בחדשות גם מדברים הרבה על הקריאה הראשונה שעבר הגרץ לזה, אפשר יהיה לקחת מהבית מרקחת, מישהו שישהו. כן, זה לא בשורה למסטולים. לא, זה לחולים. זה לחולים, כן. המסטולים לא הרוויחו מזה שום דבר. תשמע, בתור מי שהיה לו חבר שהחלים מסרטן, אני יכול להגיד לך שכשבן אדם מחלים או חס וחלילה זה, אתה מתבאס באותה מידה. אתה מבין? כאילו... אין לי יותר גרס. רגע, הוא מת או החלים? מה זה משנה? היה יותר טוב שמות כבר. כן, עכשיו הוא גם החלים, הוא גם בריא וגם לא מבין לי מה השם. הייתי בשירותים בסינמה סיטי. והיה שם איזה אבא חד הורי שנכנס עם הילדה שלו. עכשיו זה דילמה, אתם כאילו מכירים את הדבר הזה שפתאום... אם להיכנס לאבנים או לאבנים? מה הוא יעשה? למה הוא נכנס לשירותי גברים? שיכנס לשירותי נשים? כאילו מה יקרה בשירותי נשים? הוא מקסימום יראה מי שיוצאת מיטה בודד מופרעת וסוגר את הרוחסן. זה הכי הרבה שיקרה. נכון. מה יקרה בשירותי גברים? ילדה בת 8, תראה 15 גברים מול משתנות מנערים את השמוליקים שלהם, אתה יודע, בדיוק בגובה העיניים שלהם. אבל אתה יודע מה קורה לאישה כשהיא יוצאת מטה שירותים והיא רואה גבר בתוך השירותי גברים? סליחה! זה שירותי גברים, נשים פה! מה, אתה לא רואה את השאלה? סליחה, לא, אני רק נכנס עם הילדה, זה לא מעניין אותי! זה שירותי גברים, סוטה! ספונדר, תודה רבה. ספונדר. תודה רבה, חברים. ביי. יהיה שלום. צ'או. בתיה, בתיה וחזי, ביקשו מאיתנו למתוח היום את יובל סמו. אלו, מי זה? התקשרתי למתוח אותך. אתה מדבר עם יוחאי ספונדר, אבל התקשרתי עכשיו בשביל למתוח אותך. מה זאת אומרת למתוח? מה, אתה יהודה ברחן? איפה מושון? לא, לא מתיחה כזאת של פספוסים. למתוח במובן של קצת, כי את הגובה שלך לא... מה, אתה שותה את העלת של הספור שאתה מוריד לנצל את הרגליים מתחת להגה? אתה מכיר את זה שאתה מקבל מכה קטנה בזרק, מהשולחן? נו. זה שאני מקבל את המכה הזאת בראש? איפה אתה ישן? במגירה של הנעליים. רגע, איפה אתה? יצאתי מקצונה, איפה אני? במוני! איפה אני יכול להיות נעלו? איפה אתה? אני כאופלר, במסתרה עושה לרוטון זמן לסקרה. שמעתי שאתה עוזב את ארץ נהדרת עכשיו. באמת. הם לא עלו על הקטע שכל הדברים שאני עושה נשמעים אותו דבר. בסדר, אתה מכיר את אבי מהפרלמנט? רוצה חיקוי של אבי מהפרלמנט? כן. מה קורה, יוחאי? הכל בסדר? רוצה חיקוי של זנזורי? נו. יוחאי, מה קורה? רוצה חיקוי של מריטן? של מה קשור? שהייתם שלישייה כזאת, מה קשור? תעשה לי משם. מה שלך הייתה במה קשור, אתה יודע? היית עם אמא שלי במה קשור? לא, הייתי עם אמא שלך, עבדתי במכנס, היא אמרה לי מה זה, מה קשור? טוב, יובל, תודה, נשמה. תעשה שיתוף. תעצור לראות את זה. יש לך אינטרנט? מה זה אינטרנט?
אינטרנט וויפי? כן. שאני אכנס לווייפיין? יאללה, מותק להשתמע, יהיה בסדר, ואם אתה רוצה פעם איזה טרמפ, איזה משהו, תרים טלפון, סימן איך הזין, יתן בזה. תלכי מפה מטומטמת, עוברת לי מעבר חצייה בירוק. אך דרסתי איזה סקנה עוד פעם. לא נורא, נו יאללה, העיקר שאתה תגיע הביתה בשלום. זה יוחאי. זה יוחאי ספונדר. כן, כאן ביוטיוב, שאלה. אם יש לכם סרטים מצחיקים, תשלחו לי תוכנית מהבית. יאללה, נשיקות. נדבר.